אני ממש שמח ומתרגש לפתוח את, את סדרת ההרצאות שלנו, של בעצם מחשבות חדשות על הגות יהודית וציונית, ואני ממש ממש שמח עוד יותר לפתוח בהרצאה הזו עם יוני שניצר. יוני הוא סופר ומרצה ודוקטורנט באוניברסיטת בר אילן במחשבת ישראל, והוא חוקר של כתבי יד קבליים מימי הביניים, והוא... ככה, הוא, אני לא אעשה ספוילר, הוא יספר בעצמו את כל הסיפור, אבל אני חייב להגיד שהמחשבה לבקש מיוני לדבר, ועל הנושא הזה באופן ספציפי, מחשבה שעלתה באמת בגלל שכבן למשפחה מרוקאית, שנושא השואה מאוד מאוד העסיק את המשפחה שלי, הסיפור על אגדת היטלר, שעוד רגע יוני ידבר עליו, הוא סיפור שמאוד מאוד ריתק אותי ועניין אותי, אז אני, יש פה גם קצת צד אגואיסטי, אני מאוד רוצה לשמוע את ההרצאה הזאת של יוני, ואני חושב שהרבה מכם שהצטרפתם באתם בגלל זה כדי להקשיב לעניין המרתק הזה, ואני אזמין את יוני, ואני רק אגיד שבאמת בזמן ההרצאה אתם כולכם לצערים מושתקים, כדי שלא יהיה הפרעות, אבל אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, וגם בסוף ההרצאה יוני ישאיר כמה דקות לשאלות, ואנחנו נפתח את המיקרופון למי שירצה לשאול, למי שתרצה לשאול. אז אני מאחל לנו ערב מעניין ומענה, ותודה רבה רבה לטמי על כל הארגון, ותודה רבה ליוני, בבקשה. אוקיי, אז קודם כל ערב טוב, ערב טוב לכולם, ותודה רבה שוב למארגנים, לתנועה המסורתית. אז שמי יוני שניצר, כפי שנריה הציג. כידוע לכם, שניצר או לא ידוע שניצר, הוא לא היה מהשמות הנפוצים במרוקו, או בצפון אפריקה, אבל התולדה, מה שהולידה בעצם את העניין שלי, הרי אני מתעסק בכתבי יד קבליים, ימי הביניים, לא קשור בכלל, אבל יש לי גם רקע מחוץ לעולם האקדמי, בתגלית, בתנועת רמה, בתנועות אחרות, הרבה מאוד מעסיק אותה העניין של זהות יהודית, זהות ישראלית, איפה זה תופס לנו היום, ובמיוחד בשילוב של עולם המעשה ועולם המחקר, אותי אישית מאוד מעניין איזשהו, אם נרצה לקרוא לזה חור שחור, שאפשר לקרוא לו יהדות, חלק חשוב מסיפס של מה זה אומר להיות יהודי, מאין באנו ואיך לתפוס את מי אנחנו גם עם פנינו לעתיד, ויש הרבה מאוד טקסטים מה-13 ועד ה-21 שפשוט טרם נגענו בהם, פשוט בגדר הלא מוכר. אז אני הייתי רוצה לנצל את הבמה, אני אתעסק באגדת היטלר בהרצאה, אבל צריך להביא גם כמה הקדמות לפני זה, קצת לדבר על התקופה וקצת לדבר גם על מאפיינים ייחודיים של ארון הספרים הצפון אפריקאי, כדי שבאמת נוכל לתת את הבמה הראויה לחיבור המיוחד הזה שקוראים לו אגדת צפון אפריקה, אגדת היטלר. עכשיו, מבחינתי עוד משהו אחד אולי עליי, ואז באמת אני אפסיק כי אני לא מעניין כאן, ההורים שלי חזרו בתשובה באוסטרליה, הם לא הכירו ספרדים, אשכנזים, כן? לא הכירו, והם לימדו אותי שאני אשקפרדי. מה זה אומר אשקפרדי? אבא שלי התאהב ברב עובדיה יוסף, ואימא שלי התאהבה ברב יוסף דוב סולובייצ'יק. וככה ארון הספרים, הוא נהיה ארון הספרים בבית ככה של זה וזה והכל, אבל רק כשהתחלתי את לימודי הדוקטורט, באמת הבנתי, כמה ארון הספרים שלנו היום, ואני לא רק מדבר על סטימצקי, אני מדבר גם על הדרשות בבית כנסת, וגם בכל מקום שנחפש, יהדות צפון אפריקה זה פשוט, זה ארון ספרים מרתק שמחכה, הוא כל כך רלוונטי לתהליכים שאנחנו עוברים היום, כפי שנראה, מחקר המקרה של חיבור קטנטן בשם אגדת היטלר. עוד משהו קטן, אני כשגיליתי את אגדת היטלר, שזה בעצם הוא חיבור שנכתב בתקופת מלחמת העולם השנייה, סביב 43-44 במרוקו, ברבט, מדובר על חיבור שלוקח את מבנה המגיד של האגדה, כלומר החלק שמיד אחרי הברכות, לפני ברכת המזון, החלק שבעצם מספר את הסיפור, והוא מלביש לתוכו את סיפור מלחמת העולם השנייה, את תלאות היהודים בשואה, את ניצחונם של בעלות הברית, והכל מזווית ראייה צפון אפריקאי. עכשיו, כשגיליתי את הטקסט הזה, יצאתי לקמפיין גיוס המונים, בעצם שיהיה אפשר להוציא מהדורה חדשה בעברית ובאנגלית, יחד עם פקסימילה של המקור, אני שמח להגיד שזה הצליח, אז אני מקווה מאוד שפסח, לא אני מקווה, פסח הבא, כל מי שירצה, יהיה אוכל להביא לסדר את אגדת היטלר, אם נעים לכם יותר לקרוא באנגלית או בעברית,
אז זה ככה משהו, נתחיל לפני ההרצאה הזאת. עכשיו, כאמור, בוא נתחיל עם איזושהי הקדמה. אותנו לא מעניין בזמן הזה, אני לפחות לא היסטוריון. אנחנו לא הולכים להבין בשעה הקצובה לנו מה בדיוק קרה, מהם הצבאיים, מה קרה בצפון אפריקה או במרוקו בפרט בתקופת השואה. זה פחות מעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה להבין את ההיסטוריה הפנימית, רוצה לומר באמצעות טקסטים, כן? עם סיפור או טקסט או השתפכות הנפש של הפרט, ודאי וודאי שירה היא השתפכות או נבחי הלב או הנשמה של פרט, במקרה שלנו יהודי. אז אנחנו הולכים לחתכת השתפכות הנפש והלב של יהודי אחד, שכתב חיבור בשם היטלר, ננסה להבין מתוך המילים שהוא שם על דף, מה הוא חשב, מה הוא הרגיש, וניתן לזה גם הקשר של מה חשבו והרגישו יהודים אחרים באותה תקופה, בזמן השואה. אוקיי? ואז משם נעבור, נתרחק קצת להבין אפיינים של ארון הספרים הצפון אפריקאי, ואז נחזור להגדת היטלר. מה קרה באותה תקופה? אנחנו מדברים, כמו שאמרתי, 42, נוחתים או מגיעים, כן, זה מתחיל באלג'יריה, באלג'יר, ואז כבר מרגישים איזשהו שינוי. אבל תרם לפני זה, יש לנו כבר כמה שנים שואה באירופה, ואנחנו שמים לב לדבר מעניין. אם תפתחו את ארון הספרים הצפון אפריקאי, וכשאני אומר צפון אפריקאי, אני מדבר בעיקר על, או מבחינת חיבורים שיש לנו, אני מדבר על טוניסיה, אני מדבר על מרוקו, במובן מסוים אלג'יריה, אם כי אלג'יריה בתקופה הזאת היא בעצם צרפת, וזו הבחנה שניגע בה בהמשך, אבל בכל האזור הזה אנחנו פתאום צצים להם חיבורים שמתעסקים, אפשר לקרוא לז'אנר הזה חיבורי היטלר, קינות, קצידות, כלומר שירים, סיפורים קצרים, מגילות, כמו מגילת פורים, או במקרה שלנו אגדת פסח, ומלבישים עליהם, על הקינה המוכרת למשל, מי אל כמוך, על מגילת אסתר, על אגדה של פסח, על קצידות מפורסמות, מלבישים עליהם את תלאות היהודים בשואה. וככה למשל, אגדת היטלר הוא מאפיין אחד, הוא הלב הפועם של יהודי אחד מתוך ים שלם ועשיר של יהודים, שמאיזושהי סיבה נבחי ליבם משתפך החוצה, ועל מה הם כותבים, על מה קורה לאחיהם באירופה. עכשיו לא רק, חלק מהחיבורים האלה הם מוקדשים כמעט ב-100% למה קורה להם בצפון אפריקה. כן, יש דוגמה של קינות בטוניס שמתעסקות אך ורק בחוקי הגזע, והתקווה שכן, מה יקרה עם שלטון וישי ומה יקרה עם הנאצים, והם באמת יותר פרטיקולריים לזון צפון אפריקאי. אבל יש משהו שחשוב שצריך לומר, מאפיין בתקופה הזאת של חיבורי היטלר, וכאן הרי בעצם השאלה האופפת היא, מה הביא את המחברים האלה לכתוב ז'אנר של חיבורי היטלר? ודאי לאוזן האנגלוסקסית, האוזן הלא צפון אפריקאית, היטלרס הגדה, הגדת היטלר, זה אפילו יכול להישמע משהו מזוויע, אפילו משהו בטעם רע. מה החליטו לקחת חיבור כל כך קדוש, כמו מגילת אסתר, כמו אגדה של פסח, ולתת לשם הגדת היטלר, מגילת היטלר? זה דבר שבאמת אני יכול להבין איך שהוא מקומם, ואגב, בתקופת הקמפיין לגיוס המונים, היו לא מעט ביקורות, והיה צריך להסביר, אנחנו בסך הכל משחזרים חיבור, שכך הוא נכתב. מה לעשות? ואנחנו צריכים תרבותית להבין את ההקשר של המקום והזמן, ואז זה מסתדר יופי עם למה עשו. אז מה המניע? אין ספק שחלק מהמניע של הז'אנר הזה של חיבורי היטלר נובע מפחד. כן, פחד של מה הולך לקרות, האם הם הולכים להגיע גם אלינו, ויש תחושה שהכוחות מגיעים, אבל אני הייתי רוצה ברשותכם להתמקד במשהו אחר, משהו שהמחקר טרם נגע בו, וזה בנקודת הסולידריות הרבה ביותר שחשו יהודי צפון אפריקה ויהודים מרוקאים בפרט כלפי אחיהם. ניתן דוגמה, עוד לפני, אתם יודעים מה, לפני זה אני אתן לכם, כן, לסבר את האוזן, איך נשמע קינה כזאת שמלבישה על טקסט, על שיר, למשל בתשעה באב, מלבישים עליו קונוטציה של מלחמת העולם השנייה, היטלר, איך זה נשמע? זה מקצידת יהיטלר.
בימי היטלר האויב השודד, הוא וראהו מוסוליני הבוגד, אנחנו תכף נראה שמוסוליני משחק תפקיד חשוב כאן, חשבו להשמיד ולאבד את עם השם. ב-11 לנובמבר גמלה נחסדים על ידי האלי, כן, האלייז, כוחות הברית הנאהבים. זה עוד אלמנט מעניין, הכוחות הברית שנתפסים כמעט כמו הקדוש ברוך הוא. על כך השיר שירים על גאולת עם השם, אדון חסדיך הזכירה, ולנגדך תמיד השירה, אזי לשמך הזמרה, מי חמוך באלוהים השם. יש אין ספור, אז הגדת היטלר תופס מקום בתוך חלק נרחב ונכבד של חיבורים שנכתבים בתקופת מלחמת העולם השנייה, בתקופת השואה, עוד טרם הגענו לסוף. עוד יש את הבצבוץ, את התקווה, עוד לא יודעים מה קורה איתנו, אבל אחד האלמנטים שכפי שאני אומר שהייתי רוצה שנתמקד בהם, זה שמניע עיקרי הוא הסולידריות. עכשיו ניתן דוגמה. הייתי רוצה להראות לכם עוד טרם תקופת השואה, כן? כי אפשר לומר שבאמת השואה זה משהו אחר, יש פחד שהולכים לרדוף אותנו. אז בואו תראו משהו יפה. זה משהו, אגב, עוד לא כתבו על זה. אני לא יודע אם אתם רואים, כתוב פה קינת השגה או אלבס. זאת קינת העוז והגבורה, היא הודפסה ב-1903, אמנם בתוניסיה, לא במרוקו. זאת קינה בעקבות פרעות קישינב. אוקיי? יהודי בתוניס, יושב בתוניס, מה יוצא מנבחי ליבו? הוא יש לו את החיים שלו, הוא שומע על פרעות קישינב, והוא לא יכול להשליך את החיים כפי שהם, הוא חייב לשפוך החוצה משהו, והוא יוצר פיוט שהוא פשוט יוצא מהלב שלו, והנה החוליה המקשרת היפה. הפיוט הזה אגב נכתב בערבית יהודית, כן, ז'ודו ערב, אבל יש שלוש מילים במרכז הפיוט, שמחברות את הנפש, את הלב של היהודי בתוניסיה, לאח שלו בקישינב. אתם יודעים מה המילים הללו? חורבן בית המקדש. יהודי יושב בתוניס, כותב על פרעות קישינב, ומבחינתו זה ברור החיבור. החיבור כאן הוא בין עוד מה שקרה בעקבות חורבן בית המקדש, מה שקורה בקישינב זאת הצרה שלי כמו שזה הצרה של אחי בקישינב. זה אם תרצו, זה נותן מושג מקסים ועוצמתי ושונה למושג הזה, ערים תואמות. כן, יחסים כלכליים, יש פה לבבות תואמות, נפשות תואמות. אז אם כן, זה הקונטקסט שלדעתי כדאי להסתכל על הז'אנר הזה של חיבורים, שצצים להם אחת אחרי השני, אחד אחרי השני בתקופת השואה, כמו שאמרתי, מה שמאפיין אותם הם מי לקחת טקסטים קדושים, כמו המגילה או האגדה, לקחת קינות, להלביש על האקטואלי, להלביש על המסורתי משהו אקטואלי. וכאמור, אחד המניעים המרכזיים בעיניי זה עניין של סולידריות. עכשיו בוא ניקח צעד אחורנית, בוא נדבר קצת לפני שנוגעים באגדת היטלר, על ברשותכם שלושה מאפיינים שלדעתי הם ייחודיים לארון הספרים הצפון אפריקאי בכלל, ובפרט לארון הספרים המורוקאי, איפה שנכתב אגדת היטלר. ונעשה פה איזושהי סקירה, אנחנו הולכים מאות שנים אחורה, אבל לדעתי, אם מדברים על טקסט כמה שיוצא מליבו ונשמתו של הפרט, אז ודאי שהוא שואב משנים של ליבותם ונפשותם של יהודים אחרים באזור, ונראה כמה מאפיינים ייחודיים. הראשון שהייתי רוצה לגעת בו, זה כאמור האלמנט הזה של להלביש על טקסט מסורתי, עניין אקטואלי, זה משהו שחוזר שוב ושוב, ונראה אותו בכמה דוגמאות בעיניי מאלפות. האלמנט השני זה פתיחות. ברשותכם, כי כמו שאמרתי, העניין הזה של לקחת טקסט ולקרוא לו הגדת היטלר, זה דורש פתיחות מחשבתית מסוימת לעשות את זה. נביא דווקא דוגמאות מהזירה הלכתית, לדבר על שוטים של יהדות צפון אפריקה, להבין מאיפה הקרקע הזאת כבר מוכנה ליצירתיות ומחשבתיות כזו. ומתווסף להלבשת האקטואלי על המסורתי, ומתווסף לפתיחות, והוא החשוב ביותר עבורנו, זה העניין של הסולידריות שחוזר שוב ושוב, העניין של אחווה ורעות, וכל עם ישראל יחד, בטקסטים של מארון הספרים הצפון אפריקאי, מן המאה ה-13 ועד המאה ה-20, אפילו המאה ה-21. אז בואו נתחיל
עם האלמנט הראשון, הלבשת עניין אקטואלי על טקסט מסורתי. הרי על פניו כן אפשר לראות את פתאום מלחמת העולם השנייה, צצים להם חיבורים, ז'אנרים של אגדות היטלר, של מגילות היטלר. אגב, לא ציינתי מגילת היטלר, תבינו, אגדת היטלר זאת תעלומה. אנחנו באמת לא יודעים מי כתב אותה, מה עשו איתה, ננסה לשער. מגילת היטלר אנחנו יודעים. כתב אותה חק לימים אשר חסין, מורה לעברית במרוקו, הוא מלביש על מגילת אסתר, הוא משנה את המילים, הוא יוצר מגילה על כף, והוא כותב את סיפור מלחמת העולם השנייה, ועכשיו הוא מצווה, הוא דורש בהתחלה לייצר פורים קטן, שיקראו את מגילת היטלר בבתי כנסת, לזכר הנס שנעשה לנו. כלומר, אלה דברים בומבסטיים, צריך פתיחות, צריך להבין מאיפה, מה הרקע שמביא, כן, יהודי, לקבוע ולהכניס לתוך היכל הקודש, לתוך בית הכנסת, טקסט זר, כן, זה משהו מדהים. אז המאפיין הראשון שלנו זה חיבור, לקחת, להלביש על המסורתי את העניין האקטואלי. עכשיו, אם כבר התחלנו מגילות, אני אתן לכם שתי דוגמאות מאלפות על, על, על מסורת של מגילות. אחת היא, לא יודע אם פעם, אם מישהו שמע כאן על מגילת לבומבס, ומגילת סבסטיאן או פורים לקריסטינוס. מה, על מה אני מדבר? 1850-1849, הצרפתים מפציצים את טנג'יר. במרוקו, מפציצים את טנג'יר, הפלא ופלא, לפי המסורת, ההפצצות לא פוגעות בשכונות היהודיות ובבתי כנסת. העיר טנג'יר נהרסת כמעט כליל, לא נוגעים בבתי כנסת, כתוצאה, לוקחים את מגילת אסתר, שהרי זה סיפור נס לעם היהודי, כן, זה בעצם, זאת ההשראה, וכותבים את מגילת לסבומבס, כותבים על ההפצצות, על הבומבס שנפלו בטנג'יר ולא פגעו בנו, ועל כן אנחנו מודים לאל, והם קראו את המגילה הזאת בבתי כנסת. קבעו פורים קטן, פורים חדש, וקראו את מגילת לבומבס. עכשיו, תאמרו לי שה-1850 זה כבר מאוחר, יוני. בוא נלך יותר אחורנית, בוא נלך למאה ה-16. מאה ה-16, מגילת סבסטיאן. מה הסיפור? יש את מלך ספרד סבסטיאן, שרוצה לכבוש את מרוקו. עכשיו, יש שמועה בפי היהודים, שאחרי שהוא גומר עם המרוקאים, הוא רוצה לנצר את כל היהודים. בסוף הוא לא מצליח. אותה תבנית, לוקחים את מגילת אסתר, יוצרים מגילת סבסטיאן על שם כמו הגדת היטלר. מגילת, מי הגיבור שלי במגילה? זה פחות רלוונטי אם זה הגוי, זה פחות רלוונטי אם זה הרשע. אני רוצה שכולם יזכרו שהוא ניסה ולא הצליח. מגילת סבסטיאן דווקא. איך קוראים לפורים הקטן הזה שמקריאים את מגילת סבסטיאן? פורים לקריסטינוס, פורים של הנוצרים, כי רצו לעשות ולא הצליחו. אז רואים כאן אלמנט שחוזר שוב ושוב של הלבשת משהו חדש על טקסט מסורתי. אגב, אני אתן לכם עוד מקרה אחד, באמת שהוא קצת שונה ממה שמוכר, שנוכל לדמיין באמת כמה זה כביכול פרוע, אבל מדהים. מאה קודמת יש בטוניס זמרת שחקנית בשם חביבה מסיקה, והיא הדבר בטוניסיה. אם אתה יהודי, אם את ערבייה מוסלמית, זה לא משנה, כולם דוהרים אחרי השיר החדש, אחרי הקטע החדש של גברת חביבה מסיקה. עכשיו, הייתה לחביבה מסיקה, היה לה מאהב, בין 70 ומשהו, היא הייתה צעירה, והיא הייתה עם מישהו אחר. הקנאות שבו, כתוצאה מהקנאות, הוא שורף אותה. הוא שורף אותה בעודה בחיים. זה סיפור שמטלטל את יהדות טוניס, ושימו לב מה קורה. שנייה אחת, גבירותיי ברשותכם, שנייה אחת. יס, אבו. אוקיי, סליחה. חביבה מסיקה נרצחה בגלל קנאות של יהודי. זו יהודי שרוצח יהודיה, וכותבים עבור חביבה מסיקה שתי קינות. כותבים שתי קינות ומקריאים אותם, שימו לב, בתשעה באב בבית כנסת.
עכשיו, בואו ננסה לראות משהו כזה קורה היום במרחב הישראלי, כן? בואו ניקח שחקנית, חס וחלילה, הבימה, מהקאמרי, רצח, רב, לא משנה מאיזה מגזר, יכתוב קינה, ויצווה בתשעה באב להקריא את הקינה על השחקנית שרצחו אותה. זה דבר מדהים. אז, זה קצת להבין את הרקע, האלמנט הראשון הייחודי שלנו, של הלבשת טקסט, על הלבשת טקסט מסורתי, עניין אקטואלי, בין אם זה לקודש, בין אם זה לחול, אבל הנטייה היא בעיקר לקודש. ננסה להכריע תכף לגבי אגדת היטלר. בואו נעבור לעניין של פתיחות. שוב, אני יודע שזה פחות קשור, אבל חשוב להבין את הקונטקסט, במיוחד כי אגדת היטלר היא פשוט חיבור כל כך מקסים ונהדר, שצריך לתת לו את הכבוד ואת הקדמות הראויות לו. פתיחות. הייתי רוצה עכשיו לגעת קצת בפתיחות מבחינת העולם ההלכתי. ביהדות, בצפון אפריקה, למי שמכיר או לא מכיר, פה חוזרים כבר למרוקו, הרב יהודה מסס. הרב יהודה מסס חי במאה הקודמת, הוא מביא דרשה בבית כנסת, בפז, בשבת, על החשיבות של נשים ללמוד תורה. מדברים על אמצע שנות הדרשה הייתה לדעתי שנות ה-50, שנות ה-40, בפז, הוא מדבר על חשיבות של אנשים לדבר בתורה, אבל הנה הדבר יותר מדהים. הציטוטים שלו, החומר שלו לדבר על החשיבות, הוא מצטט את אחד הרבנים בהי הידיעה, אמר הדיאטרה של פסיקת ההלכה הצפון אפריקאית, הרב יהודה אייש מאלג'יר, מהמאה ה-18. והוא מספר את הסיפור הבא. סיפור שהיה שרבי יוסף מסס אומר, מצאתי בכתב יד. כך הוא אומר. בתולה. בחורה צעירה בתולה לא רוצה להתחתן. היא הולכת, ההורים רוצים שהיא תתחתן, והיא לא רוצה. היא אומרת, תיקחו אותי לרב אייש, שיפסוק. לוקחים אותה לרב אייש. הרב אומר לה, הרי את יודעת, את, זאת אומרת, אין לך חיוב ללמוד תורה, אבל פרורבו, אם את רוצה להקדיש את החיים לתורה ולא להתחתן, יש פה בעיה. היא לא פריירית. היא אומרת לו, מה בן עזאי עשה? הרי בן עזאי, כן, חברותה של רבי עקיבא, לא התחתן. בן זומה לא התחתן. הם הקדישו את החיים שלהם לתלמוד תורה. לא התחתנו. איפה פרורבו? מה עונה, עכשיו, היא תומנת לו בלכודת. תראו. הרב אייש אומר לה, כן, אבל את יודעת, בן זומה ובן עזאי, יש להם חיוב ללמוד תורה. נכון. לא, לא... אבל לעשות מצווה, לעשות דבר עבור מטרה מסוימת, כן? או לעשות את זה לשמה, שלא לקבל פרס, ודאי שלא לקבל פרס. היא אומרת, בעצם, בצורה צנועה, היא אפילו לא אומרת כך, היא אומרת, אני בעצם יותר גבוהה מבן עזאי, לי אין אפילו חיוב ללמוד תורה, אני רוצה להגיע למדרגה של ללמוד תורה שלא על מנת לקבל פרס. הרב לא יודע מה לעשות. הוא אומר, תנו לי לישון על זה. הולך, יושן על זה. מגיע לו חלום. בחלום הוא רואה צבא צרפתי, צבא ספרדי, פולש. אתה נתקע עם המערכת. אתה נתקע, סליחה. אתה נתקע עם המערכת שלך, ויש הפסקות בשידור שלך. אנחנו מפסידים את כל הפואנטה. פעם שנייה, רק אתה יכול לחזור על המשפט האחרון. עכשיו שומעים? כן. אוקיי, אז מאיפה? וואו. קודם כל, הפסדנו את הקטע שהשני הרבנים זכאים לו, כאילו מצהירים שהוא נותן דוגמה שהם לא מתחתנים, מה היא אומרת לו? אוקיי. אז היא חוזרת ואומרת לו, זה נכון, להם יש את החיוב של תורה, אבל היא מצטטת לו מפרקי אבות, שתי דרגות. יש את האחד שעושה משהו על מנת לקבל פרס, ויש את האחד שעושה משהו שלא לקבל פרס. היא אומרת, נכון, יש לי חיוב לפורבו, אבל המעלה שאני רוצה להגיע לה בתורה, זה ללמוד תורה, אין לי חיוב כדי לא לקבל פרס. יש מעלה יותר גבוה מזה? הוא לא יודע מה לענות לה. הוא אומר, אני צריך לישון על זה, בכל זאת, רב, שוטים, אוקיי, לישון.
הוא הולך לישון בחלום הלילה, אגב, יש מאמר מרתק על זה של פרופסור צבי זוהר, שמביא את כל המסכת הזאת, אם תרצו תקראו את זה, זה מדהים. מתעורר בבוקר, היה לו חלום, בחלום הוא רואה צבא אויב פולש לאלג'יר, דרך העיר נמל אורן, ומי עוצר את כל, את כל הספינות, את כל האוניות של כוחות הרשע? אותה בתולה. הוא מחליט, היא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. הולכת לאבא, אומרת, היא רוצה מעלה יותר גבוהה מבין הזי ובין זומה. מי אני שאני אגיד לה לא? היא הולכת גם להציל אותנו. אגב, עדות היסטורית מעניינת, באותה שנה ניסו, הייתה אונייה ספרדית, ספרדית שניסתה לפלוש וטבע, ולא צלחה. מעניין. עכשיו, אז בוא נחזור עכשיו לרב יוסף מסס. הוא מביא את זה, והוא מביא עוד מקרה כזה. כלומר, יש כאן איזושהי פתיחות מחשבתית, שלא ניכנס גם לעניינים של שבת, ואפילו נסיעה בשבת, לא ניכנס לזה. אבל יש בשוטים מארון הספרים, הפסיקה הזאת שהייתה על זום, פשוט להבין, כל מי שמכיר שוטים מארון הספרים, הצפון אפריקאי, לא מתפלא מהפסיקה על זום. זה בקטנה, זה בטל ב-60, לעומת דברים אחרים שהיו בעבר. זה פתיחות מחשבתית, זה חיבור לקהילה, לכל רבדיה, ונראה גם את זה בעניין הסולידרי, שניגע לא רק בסולידריות בין יהודי צפון אפריקה לאירופה, אבל גם בסולידריות בתוך הקהילה. בין מי שפחות מגיע לבית כנסת, ומי שמגיע יותר, בין הנשים, בין גברים, העניין של פתיחות. ברשותכם עוד דוגמה אחת לפתיחות, רק בשביל באמת ככה שזה ייכנס לנו טוב טוב לראש. היה רב, במאה הקודמת, בשם הרב יעקב וזנה. יעקב וזנה בא משושלת מאוד מפוארת, הוא אגב מגיע, אם אני לא טועה, נריה, חלק ממשפחה שלו זה אביחצרה, ואביחצרה, אז המשפחה של רבי יעקב וזנה, מגיע מאותו מקום של אביחצרה. וראש שושלת משפחת וזנה, רבי אברהם וזנה, היה גם עושה ניסים גדולים. אתם יודעים, באירופה, כן, בעל שם טוב, כשמדברים על סיפורים חסידים, סיפורים ניסים, מה בדרך כלל יש לי? יש לי איזושהי קרקרה, וקפיצת דרך, הקרקרה עפה באוויר, הקרקרה הולכת מנקודה א' לב'. בצפון אפריקה אין קרקרות, יש עריות. בצפון אפריקה רוכבים על עריות ועושים קפיצת דרך. וככה עשה רבי אברהם, שושלת מפוארת. עכשיו, מה מעניין ברבי יעקב וזנה מהדור האחרון, סוף השושלת למשפחת וזנה? המסורת מספרת, שרבי יעקב וזנה היה קדוש, אבל הוא גם התחתן עם שדה, והוא הוליד ילדים מהשדה. מה שרבי יעקב וזנה עשה, אגב, פרופסור יורם בילו כתב ספר מרתק על זה, בין המיצרים, זה סיפור פשוט מדהים. עכשיו, למה אני מביא את זה? כי רבי יעקב וזנה, עד היום, בארץ, קהילות שמגיעות מאזור הרי האטלס ברוקו, עושות הילולה לרבי יעקב וזנה. זוכרות לו טוב, למה? כי רבי יעקב וזנה מעולם לא הפסיד הזדמנות לעזור ליהודי או ליהודיה, גם מוסלמי ומוסלמיה, לגרש שדים. זה מה שהוא עשה. למה לפי המסורת הוא הצליח לעשות את זה? שוב, אנחנו לא מדברים על תקופת הבעל שם טוב, מדברים על מאה הקודמת. למה עושים לבן אדם כזה הילולה? לא מעניין אותנו שהוא התחתן עם שדה, בזכות השדה הזאת, ומה שהוא עשה, והכוחות הרוע, הוא הגן על כוחות הטוב, הוא הגן על יהודים, הוא הגן על בני אדם, שאגב, סיפור, מותו הטרגי, זה בא בעקבות קאט של מזיקים, קאט של שדים שהיו גדולים עליו, והוא עשה את זה כדי להציל בחורה צעירה. אז הסיפור הזה, יחד אם אני קושר את זה ביחד, עם העניין של דרשת נשים וחשיבות נשים, ומעולם השוטים והפסיקה הצפון אפריקאית, הסיפור של יעקב וזנה שוב בא להראות, בארון הספרים הצפון אפריקאי אנחנו מדברים פה על אלמנט של פתיחות שהוא חשוב מאוד להבין. חלק מזה אגב, זה פתיחות שבכלל מאפשרת לי, בכזאת נזילות ובלי בעיה, לקחת עניין אקטואלי, להלביש אותו לתוך טקס מסורתי, ועוד לצוות שאני אקריא אותו בבית כנסת. כי אנחנו חיים פה על תדר אחר, על משהו מאוד מיוחד, ואני חוזר על זה ואומר, הארון הספרים הזה הוא כל כך חשוב היום ל-121 בישראל, כל הדיון הזה שקשור לזהות יהודית, זהות יהודית ישראלית, החור השחור הזה פשוט חסר בדיון הזה. אז זה חלק מהעניין כאן. אז דיברנו על הלבשת עניין אקטואלי על טקסט מסורתי, דיברנו על הפתיחות,
עכשיו ברשותכם, סולידריות. מה אני אומר כשאני אומר סולידריות? בואו נחזור לשאלה הקודמת שלנו, כשדיברנו על, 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 על הז'אנר הזה של חיבורי היטלר. זה מאוד מפתה, ובחלק מהמקרים זה נכון, זה בא מתוך פחד. זה בא מתוך עניין לכתוב עניינים פרטיקולריים. אבל כאמור, מה שאנחנו רוצים להתעסק פה זה אלמנט שהוא לא פשוט, לא פחות חשוב ולא פחות קיים שם, וזה השתפכות הנפש, האלמנט הזה של היהודי הזועק לאח שלו, לרעהו אירופה. וזה חלק בלתי נפרד, אלמנט כל כך חשוב בארון הספרים הצפון אפריקאי. עכשיו בואו, אני אתן לכם דוגמה אחת, מתוך, אני אתן לכם שתי דוגמאות. דוגמה אחת, זה מתוך מה שמעו בבית כנסת, כן? בין אם הלכתי רק בשבת או רק בחג, והיו הרבה מאוד מקרים כאלה, מה סוג הדרשות ששמעתי בעידן שהביאו אותי לקראת הז'אנר של חיבורי היטלר? מה שמעתי? אני אתן לכם דוגמה מפרשה לא מזמן ויקרא. כן, דיברנו בפרשת ויקרא על הנפש, כן, שקורטים אותה מהמה. כן, ושם הקונוטציה היא מאוד, אם אתה אוכל דם, עושה דברים מסוימים, זה לא בסדר, מקובלים לקחו את זה למקום של גלגול נשמות. בואו תראו מה לא מעט רבנים בצפון אפריקה עושים עם הפסוק הזה. מה זה נפש שנחרטה מהמאה? פעם באנו מארץ ישראל, קראו לנו יהודים, קראו לנו ישראלים. היום, הוא אומר הרב, על דוכן בית הכנסת, היום היהודי בצרפת קורא לעצמו צרפתי כבר, והיהודי בארצות הברית קורא לעצמו אמריקאי, והיהודי בגרמניה קורא לעצמו אשכנזי. הנפש נחרטה מהמאה והיא רק תחזור, כי כולנו נפש אחת כשנהיה במקום שלנו. שימו לב, יש פה גם אלמנט ציוני מן הסתם, אבל גם אלמנט שלא מעניין אותי, אשכנזי, ספרדי. עכשיו בואו תראו גם, אני אתן דוגמה מתוך דרשת פרשת קורח. כן, קורח, מקום אחר, זה מתוניס, מהאי ג'רבה. כן, דרשה שהייתה בבית כנסת, באי ג'רבה, לסבר את האוזן, להבין כמה שהעניין הזה של סולידריות, זה לא רק עניין של צבע פנים. זה עניין של מה אני מאמין של כל אחד ואחת מאיתנו. זה, אגב, הייתה דרשה של רבי יוסף וזיפה הכהן. הייתה חבורה קטנה של ציוניים, זה התפשט לאורך כל צפון אפריקה במאה ה-20, אבל השם של התנועה הציונית באי ג'רבה הייתה עטרת ציון, ממקימיה היה רבי משה חלפון הכהן, מוכר אולי פחות מוכר, אבל רבי יוסף וזיפה הכהן, שחקן לא פחות חשוב. אני מקריא לכם קטע קצר, פשוט להבין ממש את מה הוא הקריא לחברים שלו, שוב כאמור זה להבין מה נכנס לאוזן, מה נכנס ללב של יהודי באותה תקופה, כחלק מההשראה לכתוב חיבורים כאלה. ולא רק בזמן שהיינו בארצנו, במולדתנו, ושכחנו להכיר מה זה גלות, לא שמרנו על מידות האחדות, כן, האחדות פה, ולא זרענו זרעי השלום, אלא גם במשך כל ימי גלותנו הארוך, אין אנו מתחשבים עם האחדות וליכוד האומה, וידוע פרשת אותם השבטים היהודים הקטנים שהיו שוכנים בארץ ערב, והיו ממלכות קטנות ברשות עצמם, ולא סבלו גלות ולא זרים, הוא ממשיך וממשיך, אני אקריא עכשיו חלק שבעיניי הוא עוצמתי ביותר, צריך להוכיח מעבר הרחוק, לא צריך, ואין צריך להוכיח מעבר רחוק, אלא בימינו וימינו, בכלל אנו רואים האומה הישראלית איך היא מפוצלת ומפורדת לעדות כמספר מקומות, פזורינו וגילותינו, לספרדים ולאשכנזים, לתימנים, למערבים, ועוד הוספנו נופח משלנו. לא מספיק לנו ההפרש הזה בין עדה לעדה, אלא שהרבה עדות עוד נתפצלו לחסידים, לרבנים, לרפורמים, לאורתודוקסים, ועניין הפירוד הייתה מחלת הדור. כן, הוא כולם אשמים. והאג'נדה והאינטרס זה הסולידריות. איך אנחנו נשארים יחד? אני אתן לכם עוד דוגמה. בואו נצא עכשיו, נצא מבית הכנסת, נצא מבית המדרש. מה קרו בזמן הפנאי? כן? זה, אגב, זה רומן, כן? זה ספר, רומן שהוציאו, זה מעניין רב, תרגם אותו, אבל הרומן, הפתיחה שלו, זה פיחלת על יהוד פיל פרנקפורט. הספר הזה הולך ללמד אותנו על מצבם של היהודים בפרנקפורט, על איך ניסו לנצר אותם, על הפוגרומים שהיו שם. זה אחד מיני רבים, פשוט אחד מיני רבים, מניסיון וההבנה והחשיבות
של אנחנו עם אחד, וכלומר, זה רץ מהרות המוקדמות של ימי הביניים, או ימי הביניים מאוחרות, עד המאה ה-20-21 של טקסטים. אני אסיים בדבר אחד לפני שניגע בהיטלר, בקסבלנקה, במרוקו. היה את מועדון מגן דוד, כתיבת חיבורים ספרותיים בעברית. בתקופת השואה ייחדו את החיבורים ואת תחרות החיבורים לכתוב על השואה. רוב החיבורים לא התעסקו בשואה של יהדות צפון אפריקה. זה להבין מה קורה עם האחים שלנו מעבר לים. אוקיי, אז נגענו בשלושה אלמנטים שבעיניים לא החשובים ביותר, הם לא העיקריים, אבל הם מאוד חשובים, ונראה שכולם נמצאים באגדת היטלר. העניין של הלבשת, עניין אקטואלי על טקסט מסורתי, העניין של פתיחות, פתיחות הלב, והעניין של סולידריות, של אחווה, התפיסה שאין יהודי צפון אפריקאי, אין מרוקאי, אין אשכנזי, יש יהודי. וכולנו ביחד בדבר הזה. עכשיו עם ההקדמות האלה, בוא ניכנס, בוא נצלול לתוך אגדת היטלר, אוקיי? ברשותכם, לפני שאני נכנס למי מאמור, אני פותח לכם איך שמתחילה האגדה. בבהילו, שימו לב, בנוסח שלנו, כן, מי זה תלוי מי, אם אנחנו צפון אפריקאים, אז אנחנו מתחילים עם בבהילו, יש לזה גם מקורות יותר מוקדמים, רמב"ם ורס"ג, רוב האגדות מתחילות בהלחמה, כן, אז בבהילו. במהרה באו האמריקנים, ככה זה מתחיל. במהרה באו האמריקנים, כלומר, יש כבר בצבוץ, וזה מעלה שאלה, תכף ניגע בזה, אנחנו לא יודעים מי כתב את החיבור, ואנחנו לא יודעים מה המניעים שלו, ולא יודעים, או שלה, ואנחנו לא יודעים מה עשו עם החיבור הזה. הקריאו בליל הסדר, זה היה, כן, אז פה, ככה, כבר בהתחלה. עכשיו, אגב, הטקסט נכתב במקור בערבית יהודית, ג'ודו ערב, רוב הטקסטים בתקופה הזאת נכתבים בג'ודו ערב, מאותה סיבה שהתלמוד נכתב בארמית. רוב מה שהעם מדבר, תרגום אונקלוס, זה ארמית. רוב היהודים בצפון אפריקה נוח להם יותר כמו היידיש באירופה, זה הג'ודו ערב, זה באותה שפה שכתב הרמב״ם את מורה נבוכים, כן, בערבית יהודית, כתוב באותיות עבריות, אבל בערבית. עכשיו, העברית, ביקנה בבולני. Yes. עכשיו, סליחה. כבר בהתחלה, מבחינת האלמנטים, אם מדברים על שוב מה הדבר הזה, אז נחזור שוב. אגדת היטלר הוא חיבור קטן ביותר, הוא כמו הקינה שלנו, קינת קישנב. מדובר על 12, 13, 14 דפים קטנטנים כאלה, אוקיי? שעם הזמן קרחו אותו. הוא כתוב במבנה. שהוא נשען בצורה קנאית על מבנה חלק המגיד באגדה. עכשיו, ניגע עוד תכף למה זה מעניין. כלומר, אותו מחבר אלמוני, ניסים בן שמעון, שזה כנראה שם עת, הוא לא מוכן לזוז ימינה או שמאלה, מבהילו, הלחמה, מצה מרור, פסח, כן, ארבעה בנים, כל פסקה אם תרצו באגדה, הוא פותח במילה גדולה של המקור, אבל אז בתוך אותה פסקה, הוא מפשיט אותה ומלביש אותה עם סיפור חדש. אם תרצו, הוא עושה את מה שחזל ביקשו מאיתנו בכל דור ודור לעשות, לראות את עצמנו כאילו אנחנו יצאנו מארץ מצרים השנה. והוא אומר, הנה, אני רואה את זה. אני רואה את זה, אני לא צריך לחזור למצרים. הפעם אני רואה משהו אחר. הפעם אני רואה את כוחות הרוע יוצאים ממצרים. הפעם אני רואה את מוסוליני עם הזנב בין הרגליים ואת רומל. הפעם השם וכוחות הברית ובעלות הברית מוציאים את המצרים ממצרים. ניגע גם באלמנט הזה. ניגע גם בהשראה. אז כאמור, הוא לוקח טקסט, הוא נשען בקנאות על המבנה, אבל הוא מפשיט אותו לגמרי ומלביש לתוכו את סיפור מלחמת העולם השנייה, את השואה ואת ניצחונם של בעלות הברית. עכשיו, אם חושבים על האגדה, כן, בחלק המגיד בעצם יש ארבעה חלקים. יש את הירידה מצרים, יש את הסבל והעינוי, יש את המכות, ויש את היציאה ממצרים. אם נסתכל על אגדת היטלר, ופה הדעות שנויות במחלוקת, אבל בגדול אין לי ירידה למצרים בסיפור הזה. אז בירידה מצרים, ולא נחשוף את כל האגדה, בכל זאת מי שרוצה אני אפנה אתכם איפה שאתם רוצים, בין אם זה לקרוא בחינם ובין אם זה לקנות. אגב, בסוגריים, פרופסור אבישי ברשר, יש לו זכות ראשונים, הוא הראשון שתרגם את אגדת היטלר
לעברית, הוא כתב מאמר מרתק, אתם יכולים להוריד אותו אונליין חינם, כמו שאמרתי, המהדורה שתצא, זה משהו נחמד להחזיק ביד, שיהיה לה ליל הסדר, אבל באמת המאמר של אבישי זאת פשוט פנינה, לא רק כי יש בה את, את התרגום לעברית, אבל גם הסברים מכאן ועוד הודעה חדשה, על הבנת הפנים ההיסטוריים, וכל מה שאני בעצם לא מגיע בו היום. אז תלכו, תקראו אם תרצו, מאמר מרתק. עכשיו, ארבעת החלקים הללו, של הירידה מצרים, הסבל, המכות, והיציאה, אנחנו שמים לב שבהגדת היטלר, מירידה מצרימה בסיפור של המלחמה, אז פה יש מלחמות שונות בעלות הברית, בין ציר הרשע ובעלות הברית. מבחינת הסבל, ופה הדבר המעניין שכבר ניגע בו תכף על אלמנט הסולידריות, הוא מדבר כמובן על הסבל, את יודעת מה? לא, הוא לא מדבר על הסבל של יהדות צפון אפריקה. מבחינתו, ברגע שבעלות הברית, 42-3, מגיעות לצפון אפריקה, השיח על, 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 עליו, על החלק שלו בעיר התואמה, בלב התואמה הזאת, זה על, אני לקראת הסוף. אבל החלק השני, אם תרצו, זה כמו דמעות בחופה יהודית. היא מהולה בעצב ושמחה. והדמעה היהודית הזאת, תחת החופה של חורבן בית המקדש ושל שמחת נישואים, רואים אותה באגדת היטלר. הזאת, תראו, כוחות הברית הגיעו, אנחנו בדרך החוצה. חלק אחר של הדמעה הזאת, אבל מה קורה שם? מה קורה ריבון העולמים שם? הוא כבר מרגיש שאנחנו לקראת הסוף, אבל זה עוד לא הסוף. אז בחלק של הסבל, הוא מדבר על הסבל הרחב, ברומא, אשכנז ופולין. המכות, כמובן אלה המכות שבעלות הברית מביאות על ציר הרשע. ויציאת מצרים, הפרשנות שלי זה שהחידוש הגדול של החיבור הזה, ואולי מקור ההשראה של המחבר לכתוב את החיבור הזה, זה שהוא יושב במרוקו, הוא רואה, הוא עד לבעלות הברית שנכנסות, והוא חווה ורואה את מוסוליני עוזב את לוב, עוזב את מצרים. הוא רואה את רומל נסוג. וואלה, מדהים. אלפי שנים בסיפור המקורי, השם מוציא אותנו. עכשיו בעלות הברית מוציאים את המצרים, מוציאים אותם. עכשיו, זה עוד משהו מבחינת הסגנון. הסגנון של אגדת היטלר, יש כאלה שיתנו שזאת פרודיה. אני לא חושב שהיא פרודיה, אני חושב שזאת יצירה דרמטית, היא מתעסקת עם אירועים דרמטיים, אבל יש בה גם את רגישות הלב שהוסיפה בה קטעים קומיים. אולי, אולי. כי אם אני הולך, אם אני יושב בקסבלנקה ב-1943, ב-1944, האם אני יכול באמת בלב שלם לקרוא את מילות האגדה, לומר גאולה, לומר הללויה להשם? אני לא בטוח. אני קרוב, אני לא בטוח. יכול להיות שאגדת היטלר נכתבה כדי לאפשר ליהודים לא רק לקשר בין יציאת מצרים והסיפור היהודי לדורותיו, אבל גם הקטעים הקומיים, כפי שתכף נראה, גם מאפשרים לסבול את הדבר הזה. להעלות חיוך על הפנים תוך כדי המסכת הכואבת והקשה הזאת, ולהבין, זה סיפור עמנו, אבל יש גם סוף טוב, ואנחנו מתקרבים לסוף הטוב. עכשיו, אני אקריא לכם עוד, אם שואלים, כן, כל רב, אנחנו רוצים לדעת רב, הוגה דעות שכתב פירוש על האגדה, מה אני מאמין שלא שלה, תבדקו מה הם כותבים על ארבעת הבנים. כן, זה דבר ידוע. אם אני רוצה לדעת מה רבי אמר על זה, אני קורא את ארבעת הבנים, ואני מקבל את התפיסת אני מאמין של חבד. אני רוצה לדעת איך תופס אביר יעקב, רבי יעקב אביחצירא, את מה מסמל את מרכז הגותו, אני צריך לקרוא את ארבעת הבנים, מה הסוד בפנים, ואני אבין קצת יותר על מה עומד בלב ליבו. אז מה עומד בלב ליבה של אגדת היטלר? כאמור, כל אחד כאן יוכל לנחש מה כשאנחנו קוראים את זה, ברוך המקום, ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שהביא את האנגלים ואת אמריקה, ברוך הוא. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אנגליה חכם, היטלר רשע, אמריקה טוב, ומוסוליני שאינו ראוי למילים שלנו. אז כן, זה לא מפליא, כן? כי כשאנחנו מדברים פה ונגיע לקטעים עוד יותר סטיריים, אבל במובן הזה זה פשוט הלבשת מסכת, היסטורית, אקטואלית, על המסורת, הוא יודע מי הדמיות שלו. עכשיו בוא נשים לב למשהו מעניין, כששימו לב שהרב
הרעים, הוא מכנה אותם בשמותם, כן? היטלר ומוסוליני. בטובים או בתם זה אמריקה ואנגליה. ספק מה הוא חושב באמת, ספק איפה הוא עומד כאן. אבל בכל מקרה, עכשיו אפשר לטעות בהסתכלות בדיעבד, רגע, הוא באמת חושב שהאנגלים היו טובים, שהאמריקאים היו טובים. אגב, אחד הגיבורים הגדולים שלו זה שארל דה גול ותנועת הרזיסטנס, ניגע בזה עוד רגע. צריך להבין על מה נשען אותו מחבר אנונימי. כן, מה המקורות שלו? ופה ניגע באחד הסודות בעיניי, הקסם של החיבור הזה, זה הפשטות שבו. מה הכוונה הפשטות שבו? הבחור שכתב, או הבחורה שכתבה את זה, בבולני נוט נאו, אורי אפסטייז נוט נאו, מן המידל, נכון? אפסטייז בבו. Nothing else, nothing else. אפסטייז, אורי אמדה. סליחה, אני ממש מצטער, סליחה, קורונה, סליחה, אני מצטער. זה לא תירוץ, אבל בכל זאת, אני אנצל את זה. הבחור שלנו, כי אפשר לשאול, כן, מה מיוחד בה? אני אגיד לכם מה לא מיוחד בה, ולפי זה לדעתי אחד אולי סוד קסמה של אגדת היטלר. הבחור שכתב את זה הוא כנראה לא הלך לחיידר. אם הוא הלך לחיידר, אז הוא כנראה לא למד יותר מדי, ואם הוא מילא את קרסו בשס ומשניות ותורה ואפילו קבלה, אין זכר לזה באגדה הזאת. האגדה הזאת היא פשוטה. גם אם נסתכל על, אם כאמור מדובר פה במסכת היסטורית, אין כאן ניתוחים אנליטיים שאתם צריכים יתר על המידה כדי להבין מי נגד מי, ואפילו אפשר לטעון מארבעת הבנים כמה לגבי אנגליה וארצות הברית, באמת זאת המחשבה או לא. אבל צריך לזכור שאותו מחבר נשען על הרדיו, כן, של תנועת הרזיסטנס, רדיו צרפתי, רדיו מקומי, מעיתונות. מה שהוא כותב זה מה שהוא שומע. אין חידושים באגדה הזאת מבחינת ניתוח של המלחמה, אין כאן פלאים מבחינת טקסטים, כן, מה שהאגדה עושה מבחינה אקלקטית. אבל אולי זה הקסם של הסוד הפשטות. הנה יהודי שמייחד חיבור דמעה, וחציה עבור רחב אשכנז. אני אתן לכם דוגמה אחת גם מבחינת השפה, כי זה חשוב לומר, הרי זה כתוב בז'ודו הרב, בערבית יהודית, אבל יש גם מילים מצמררות לקרוא, שאין להם מילים בערבית יהודית, למשל, מחנות ריכוז, כן? לקונסנטריישן, כן? זאת אומרת, אין עוד מילה, השפה העולמית עוד לא המציאה מילה, מחבר או לא מכיר חלק מהטרמינולוגיה הנוראית, אז הוא יודע לומר מחנה ריכוז, הוא עוד לא יודע מה זה המחנה ריכוז. הוא מדבר, אני אתן לכם דוגמה, כן, ויענונו, על סבלותם. הוא אומר לנו המחבר, ויענונו כמו שנאמר, וישימו עלינו שרים מחוז בשכונותינו, וגסטאפו מתייגע לנותינו בסבלותינו, ויבנו מחנה ריכוז בברלין הארורה. ויסמנו אותנו בתלעים צהובים, כמו שנאמר, ויסמנו הגסטאפו את בני ישראל ברצועת יד. שימו לב, זה כתוב כמעט כמו, הוא מצטט פסוק, אבל הוא מביא את פיסת המידע ההיסטורית. ואת עמלנו, המרורים, אלו הבנים, כמו שנאמר, ויצב היטלר את הגסטאפו לאמור, כל יהודי אשר תתפסו, אל הסית תשליחו, ותביאו אנשים להסתכל. אגב, לגבי ההערה הזאת, תביאו אנשים להסתכל, זה משפט מאוד מעניין, כי אנחנו יודעים דווקא בהקשר הצפון אפריקאי, הרי מה עשו? הנאצים היו מאוד מאורגנים. יש הרבה מאוד עדויות שהיו באים, כן, התארגנו לפני שהגיעו הכוחות, והיו תולים שלטים. הנה שמות האנשים, ואנחנו מחכים שהאנשים האלו יגיעו. וכשהם הגיעו, יש עדויות של מוסלמים, אם זה במקרה של מדינה, כן, מרוקו, מדינה אחרת שהיו נאצים, הנאצים, חיילי אס-אס, מוסלמים, כולם באים להסתכל, כולם באים לראות. מי מהרשימה מגיע? אז זה ככה גורם לתהייה, האם המחבר פה כשהוא אומר את זה, הוא גם חלק מהחוויה שלו, כי מה שמטריד אותו זה חב באירופה, אבל האם חלק מהתיאורים שלו זה פשוט במה שהוא רואה ואומר, זה כנראה גם שם קורה אם לא יותר גרוע. והוא חש שזה קורה יותר גרוע. אני אתן לכם עוד דוגמה,
אם תרצו עכשיו משהו קצת יותר סטירי, כן? והיא שעמדה. מי הוא והיא שעמדה לאבותינו בהגדה הזאת? אני לא ארוס לכם את כל ההגדה. והיא שעמדה היא רוסיה שעמדה לאבותינו ולנו. שלא היטלר לבדו עמד עלינו לחלותינו, אלא שמוסוליני ועוד עומדים עלינו לחלותינו, ובעלות הברית ברוכות הן. הצילו אותנו מידם. זאת אומרת, הכבוד שניתן כאן לבעלות הברית, שימו לב, הקדוש ברוך הוא מופיע כאן, אבל בוא לא נתבלבל, המלאכים שלו, בין אם זה המלאכים ובין אם זה התחליף, אלה בעלות הברית. ההללויה בסוף חלק המגיד מגיע לכל אותם בעלות ברית, האמריקאים, האנגלים, בראשם תנועת הרזיסטנס, הדגוליסטים, שארל דה גול. יש למחבר שלנו פנטזיה ששארל דה גול הוא זה שיוריד את ראשו של היטלר. כן, זה ממש, זאת אומרת, מעבב, מה התחושות, מה התקווה שלו, למה מה יקרה. נביא עוד קטע קטן סטירי. רבן גמליאל, מי הוא רבן גמליאל? רבן מונטגומרי. רבן מונטגומרי היה אומר, כל מי שלא אמר שלושה עמים אלה בפסח, לא יצא ידי חובתו, ואלו הן, גרמניה, איטליה ויפן. פסח, גרמניה זו שבה אנו נלחמים על שום מה, על שום שבימים שהיה העולם יציב, היו אבותינו לקודים שם שנאמר, ואמרתם הוא טובח ביהודים, הוא מפשיט את אורם, הוא והגסטאפו זוממים כנגדנו. אבל אז שימו לב, אחרי הדרמה הזאת, אחרי הקושי לקרוא את זה, מה הוא עושה עם המצא? מצא זו, והגיע אליהם את מונטגומרי, ולא הספיק בצקם להחמיץ למקרוני. הוא מדבר על החיילים האיטלקיים, את מי מעיפים הפעם במצרים? את האיטלקיים, כי לא הספיק, בגלל שהחיילים האיטלקיים, לא הספיק לטפוח להם המקרוני. הוא לא החמיץ. ונגלתה עליהם הארמיה השמינית וינוסו מיד, שנאמר, שוב הפסוק, מה הפסוק התלמודי שהוא יצטט? ויעפו את הבצק ועשו אותו ספגטי כאשר גירשו ממצרים, לא יכלו לנקב את הבצק וגם צום לא עשו להם. אני לא אמשיך עם יפן, עם יפן זה גם משעשע מה הוא עושה בין יפן וסין, אז כאמור החיבור הזה, יש כאן רגישות של המחבר, שכפי שאמרתי, אפשר אולי לאפיין את זה באמת, הקסם בפשטות, לא בניתוחים האנליטיים, לא בארון הספרים היהודי, אלא ביהודי פשוט, שיושב במרוקו, והוא חלק ממגמה, חלק מתנועה, של לבבות של יהודים ששופכים את נפשם, שבא לידי ביטוי דיו על גבי דף וכותבים על החיים באירופה, כך גם עושה המחבר האלמוני שלנו. כנראה צעיר, כנראה יכול להיות שהוא כתב את זה בשביל ליל הסדר, שיהיה קל יותר, ויכול להיות שלא, אנחנו לא יודעים את השאלות הללו, כי ניסים בן שמעון הוא שם עת שטרם מצאנו אותו. אבל אין ספק שיש כאן חיבור שבא לצעוק ולזעוק, לא רק, כן, מעבר, כמו שאמרתי, האלמנט הזה של ההלבשת האקטואלי על המסורתי, אבל על הסולידריות. בואו נחזור לבתי הכנסת והדרשות ששמענו ומה קוראים. זאת הבשורה, זאת גולת הכותרת, הסולידריות שיוצאת מהגדת היטלר, שבעיניי היא פשוט מעוררת השראה. אז אני ממליץ לכם בחום לקרוא את ההגדה, בין אם זה באמצעות המאמר של אבישי בראשר, או לרכוש אותה, נריה, יכולים לשלוח לכם את הפרטים, זה פשוט, אבל יותר מזה, אם בזמן הזה, בשעה הזאת, אם, כאמור, אם הצלחנו, אז מה שלמדנו על הגדת היטלר, מעניין, למדנו. הצלחה גדולה זה שאם נלך אחרי זה ונקרא את הגדת היטלר. הצלחה עוד יותר גדולה, זה אם נחפש ספר בארון הספרים הצפון אפריקאי, כי רוב רובם של הספרים ורוב רובם של המחברים, שימו לב, אין להם אפילו ערך בוויקיפדיה. אחד התחביבים המצערים שלי בכל שבוע, זה לספר פרשת שבוע ביוטיוב ולמצוא עוד חכם ממרוקו, מתוניסיה, מאלג'יריה, מלוב, שאין לו עדיין ערך בוויקיפדיה. הגדת היטלר שנכתבה על ידי ניסים בן שמעון האלמוני, היא אגדה שנוגעת בלב שלנו, יש לה מסר עוצמתי לדעתי היום, יותר מאי פעם, על יום השואה בהקשר, לא רק של לזכור, אבל גם מה זה אומר מחיית העם שלנו קדימה. זהו, אני מקווה שנהנתם, מקווה שלמדנו, וכל שאלה שיש, אני אשמח. אז אני רואה שללינדה יש שאלה, נכון לינדה, את הרמת היד ואת יכולה להסיר לעצמך. אתם יכולים להסיר לעצמכם פשוט את המיקרופון ולשאול. רציתי, קודם כל תודה רבה, זה היה מאלף,
סתם בשביל אנקדוטה, תנו לי דקה, סליחה. נולדתי בקזבלנקה, נחשפתי לארון הספרים, אז אני רוצה להגיד לך שיש הוצאה לאור בירושלים שכבר כתבו 1,000 ספרים, 1,000 ספרים שונים. אני בין התורמים שלהם, אבל זה, לא זה הסיפור. כל ההדרשה הייתה צריכה להתחיל עם, עם הפסיקה לגבי הזום, שזה בהחלט, זה הפסיקות שאני מכיר. אני מחזיק פה את השוט של... אני קורא את כל זה, את כל השוטים של הרב משאז הזה. כששאלו אותו, אם אישה יכולה לעלות לתורה, הוא אמר בוודאי, זה היה אצל במרוקו, הייתה אישה אחת שהייתה יורד לטבעה, אמנם הייתה מכסה את פניה, הייתה מלומדת והייתה קורא בתורה. זה אנשים לא מכירים. עכשיו אני רוצה גם להגיד שלי זה לא מפתיע. כל הראשונים, כל הפוסקים הראשונים היו ספרדים. כל הפוסקים הראשונים זה ספרדים. תהליך מסירה מהר סיני וזה, הרובד הראשון אחרי כל המסירה, זה כולם היו ספרדים, זה הרב אלפסי, כולם. אז אותי זה לא מפתיע, כי יש כל כך, אתה דיברת על הרב חסין, שזה משפחת חסין, יש להם פיוטים מפה הודעה חדשה. מאוד מקובל לקחת, למשל דיברת על הקסיידות, מאוד מקובל לקחת פיוטים ולהלביש עליהם מנגינות רלוונטיות אפילו להיום. מי שילך לבית כנסת ישמע סתם דוגמה כמו בפיראוס וזה, ועושים על זה קדושה או שירים. אז הדברים האלו מאוד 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 מוכרים, וזה, לי זה חבל כי לא מכירים באמת, אמרת את ארון הספרים, הוא כל כך עשיר. וראיתי שם איזו שאלה, איך הם ידעו, מה זה איך הם ידעו? כל השדרים, אלו שהיו הולכים לאסוף כספים, היו עוברים דרך מרוקו. היו הולכים לאסוף כסף לקהילות באירופה, לא יודעים את זה, או לישראל. אספו כספים משם. שוטים שהיו בין אירופה למרוקו, עשרות של ספרים, כלומר מגילות, שאלות ותשובות לגבי ההלכות ולגבי הכל. אז באמת העושר הוא כל כך גדול, רק צריך... חבל שחנקו את זה. להכיר ו... אותו. כן, זהו. נכון. תודה. תודה רבה. תודה, מיכאל. אם יש עוד שאלות, אז באמת רק או שתרימו יד, או שתסירו את עצמכם מהשתקה ותשאלו. איפה אפשר לראות ברשת את האגדת היטלר? כי בינתיים ראיתי רק את הספרון שלך שיצא על אגדת היטלר. אז תכתבי... תנסי לכתוב בגוגל אבישי בר אשר, הגדה די היטלר. אם לא, אתם יכולים, מי שלא, אני יכולה לשלוח, אתה יכול לשלוח לנו חומרים, אני אשלח את זה לכל מי שקיבל את הלינק לפגישה הזו, ואם אתם לא קיבלתם ואתם רוצים לקבל, אז תכתבו את האימייל שלכם בצ'אט, ואני אשלח, אם יוני ישלח לי את ה... תשלח לי אחר כך ו... כן, כי אני הגעתי ללינק דרך האתר של התנועה. אז מצוין, אז תכתבי את האימייל שלך בצ'אט, מי שרוצה את זה, אתם יכולים לכתוב בצ'אט, ואני... ונעביר לכם את החומר שיוני יעביר. למי אני כתבת? לתמי או למסורתי ישראל. תמי, לא, פשוט לא זיהיתי את הקול שלך, שלא ראיתי. אוקיי, תמי, תודה. במקרה קיים את החומר באנגלית, שאפשר לקרוא קצת יותר בקלות לאלה שלא כל כך יאיר. כן, יש. לגבי אגדת היטלר, התרגום הראשון באנגלית לאגדה תצא, יהיה מוכן לפסח הבא, זה בעצם אפשר לרכוש את זה עכשיו. מבחינת בכלל, אם את שואלת על יהדות צפון אפריקה בכלל, יש חוקרים גדולים, פונטן, הירשברג, לדעתי הוא החוקר הגדול ביותר, כתב הרבה מאוד באנגלית, הרבה מאוד גם רבנית, קהילתית, כל פן שהוא. לא חסר, אני אשמח לשלוח לך, אם יקשרו אותי, בכיף אני אשלח לך. יופי, זימנו את שאלות, תודה רבה רבה, זה ממש היה מאלף. נריה, את רוצה להגיד משהו? כן, אני רוצה באמת להודות, יוני, להודות לך על ההרצאה הזאת, שהייתה באמת מרתקת וחשפה סיפור היסטורי
כל כך חשוב שלא מספיק מסופר. אני מקווה שזה פתח שאנשים שהיו פה בשיעור, ומי שיראה את השיעור אחר כך בשידור החוזר שלו, יהיו שגרירים של הסיפור הזה, בעיקר של המסר העיקרי שדיברת עליו, שזה הערבות ההדדית בנקרא ליהודים בתפוצות. לך, ושנתבשר בשורות טובות, ושתהיה רפואה לעולם קרובה, ניפגש בהזדמנויות טובות. רגע, אני רואה שמצביע, יוסי כהן מצביע. נכון. אז... אני רוצה רק להגיד שיש עוד אגדות, וגם קימות על השואה, שיצאו במרוקו בשנות ה-40. אתה מכיר, יוסי, אני אשמח לדעת, אחד הדברים שמייחדים עד כמה שאני יודע מחקרית את אגדת היטלר, זה שמהז'אנר הזה של חיבורים, חיבורי היטלר, זה החיבור היחיד שהוא מלביש בתוך אגדת פסח, הוא מפשיט אותו מתוכן האגדה ומכניס את סיפור מלחמת העולם השנייה. אני לא מכיר עוד, אני לא בטוח שיש עוד אגדה. יש עוד אגדה של לא. בן שמחון גם כן כתב. אני מציע, אני לא יודע, אתה מכיר את דוד גדג'? כן, בטח. אז אני שמעתי הרצאה שלו שלשום, יש עוד כמה חיבורים שאני ראיתי. אני אדייק, אני מכיר את החומר של דוד, הוא חבר יקר, ההרצאה של דוד, מה ששמעת לדעתי, התמקדה יותר, הוא דיבר גם על תאומים, אני משער, נכון. הוא דיבר לא רק על, בדיוק, לא רק על דברים אוטופיים, אבל בעיקר על קינות, קצינות. גם במאמרים של גדג', אם אני לא טועה, אין עוד הגדה כמו הגדת היטלר. עוד הגדה של בן שמחון, גם כן כתב את זה בסגנון של הגדת היטלר. אוקיי. אם הייתי יודע, פשוט הייתי מביא לך דוגמה. את זה במקרה יש לי מודפס באיזשהו מקום. בסדר גמור, אז תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, יוני, תודה לכולם שהשתתפתם. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב, תודה רבה. לילה טוב, תודה רבה.